שלום לכולם, ברוכים הבאים לזעם של פעם, פרק 2. 2? לא, 3. לא, זה פרק 2. פרק 2? וואו! פרק 2 של זעם של פעם. איך שהזמן אתה... מי אני משחק? אני משחק ציקלופ, אני משחק את סטורם, אני בחור... אני עד עכשיו, מראה שהתחלנו את הפרק, הייתי בטוח שאני משחק את סטורם. לא, אני משחק את סטורם. ואני כזה, וואו, איך אני קופץ, וזה... ממש טוב! אני אומר, חצי רק כפתור אחד. ואני מסתכל עליך, בתור ציקלופ, ואני אומר כזה, טוב, וואו, לא כזה משהו, אבל סבבה, בכל זאת הוא מנצח, וכזה... מוזר. אז אנחנו נלחמים נגד אויבי תנים. כן. וזה גם, בעיניי זה מתקשר גם לסדרה, אבל אתה קודם אומר לי שזה לא הסדרה הישנה, ואני מתעקש. אפילו סדרה ישנה עם מודלים של סדרה... כתקשן. גם אתה תצליח בחיים, גיא, בבקשה. כי אני יודע דברים לא חשובים על הסדרה. רגע, אז פרק קודם אמרתי, תתחיל לדבר על אבולושן. כן, אבל אמרתי מה אני אומר, שאני אחלה סדרה סך הכל. כשהייתי אותה שוב, כשהייתי יותר מבוגר, הרבה יותר נהניתי ממנה כשהייתי צייר. אני חושב שכשהייתי צייר יותר, כאילו, כעסתי על, סוג של כעסתי עליה, כי החליפה לי את הסדרה המקורית. הסדרה המקורית, כן, סדרה אנימציה שמאוד אהבתי. אבל אחר כך הסתכלתי לזה, ווואלה, נכון, רוג נראית מגניבה שם, נייט קול לא מגניב שם, צייקלופס לא מגניב ולא מגניב בשום מקום. ואני לא צריך, יש שם את וולברין, נכון? פשוט מורה. יש וולברין, הוא אחד המורים שם, כן. אני חושב ללכת למקום מיוחדת שלו. אבל אתה יודע, זו סדרה יצאה משם, כאילו שאתה מדהימה. וולברין אינדי אקסמן. כן, זו סדרה מצוינת, והם ביטלו אותה, לא יודעים שביטלו אותה. כן, אנחנו ביטלו אותה אחרי עונה אחת. כן, ואתה עשית הרבה טובה. נכון, לעולם לא ראינו איך הם נלחמים באפוקליפס. נכון, מה זה? נכון, זה נעצר שם, בזה שכאילו... נעצר שם, כן, כאילו כל הקטע הזה אמור לשנות את העתיד. נכון. כי הזקיפים הולכים להרוג את... העתיד, אותו עתיד שראינו בסדרה המצוירת הישנה. העתיד של הזקיפים, שהזקיפים הם... משעבדים את כל המוטציות או משהו כזה, משעבדים את כל המוטציות, כל האקסטרנטים. כן, זה פיוטר פסט כזה. כן. ואז, את העתיד, אחרי שמצליחים להביא את הזקיפים, העתיד משתנה לזה שהאפוקליפס מגיע. זה גם מה שקרה עכשיו, כאילו בסרטים, איזה יפה. כן. אז עכשיו נצטרך לראות אקסמן אפוקליפס, כדי לראות מה קרה בוורינד אקסמן. זה בעצם מבוסס על וורינד אקסמן. בטח אתם ראיתם, בטח אתם ראיתם. משתתפה בפרק, בטח אתם ראיתם את אקסמן אפוקליפס. מה אתה באמת חושב על הסרטים? איזה של אקסמן? כן. לא, פוקס פשוט לא טובים בזה. כן, כאילו לא טובים בקטע הזה של אקסמן, לא בכלל. פוקס או בריאן סינגר, לדודיוק. או בריאן סינגר. היי, תשמע, הוא... זה לא רק הוא, תשמע, הוא לא עשה את כל הסרטים של אקסמן, הוא עשה את השלושה הראשונים, והוא לא עשה... את השניים הראשונים. הוא לא עשה את פרס קלאס, הוא לא עשה את פרס קלאס, הוא עשה את דייז אוף פיוטר פסט. הוא לא עשה את פרס קלאס? לא, לא נראה לי. שכן. לא, הוא עשה את דייז אוף פיוטר פסט. זה למה בדייז אוף פיוטר פסט מוחק את כל מה שקרה בפרס קלאס, סוג של. הם מאחדים הרי את כל הטיימליינס, כדי למחוק את כל מה שקרה בשלוש שהוא לא עשה את שלוש. הוא לא עשה את שלוש של הסרטים המקוריים. כן, זה לפי דעתי הוא לא עשה את דייז אוף פיוטר פסט. אני חושב שהוא... אני ארביץ להם, יאללה, מה אתה עושה? אני עושה מכה מיוחדת. אבל אין פה אף אחד! אני מנסיתי לפגוע בזה שאתה רוצה לו. זה מגניטו. חיכיתי למגניטו. אוי, אני לא חושב שהוא יכול לעשות את זה. אז רגע, אז איזה סרט מבין ה... מה אלה? סי מנקיס. אני לא יודע אם הם נראים לי... אז איזה סרט אתה חייב מבין הסרטים ה... אוי, זה האויב של הלק. זה לא האויב של הלק, זה בלנקה הלבן. הבנת כי בלנקה זה לבן? בלנקה לבן. פנגה לבן. אחרי פנגה לבן? כן, לא אהבתי את הסדרה ולא אהבתי את הסדרה. אני גם לא אהבתי את הספר. קראתי ספר, גם לא אהבתי את הספר. אני גם... לא התחברתי לדמות. ברכנות גם אני לא אהבתי. לא התחברתי. אוי, אני חושב. קח את זה, איש אכזר? או... אני חושב את פנגה לבן, את הסדרה על... ספר בעיקרון. כן, ספר, כמובן. אני אקח את קולוסוס. אז רגע, בואו אחזור קודם. לא, אני רוצה לדבר עכשיו על חתולי... עכשיו אני רוצה לדבר על חתולי הרן. כי איתנו את הבחור הזה פה. רגע, אבל... שמזכיר לי טליינו, איך שלא קוראים לי. נו, בוא נדבר על חתולי הרן. לא, זהו, זה כמו שצריך להגיד. אוקיי, סבבה. אז רגע, אז איזה סרט של זוהי, זה מדגדג אותי מה שאתה עושה. היא מלקקת לי את הרגל. אז מה... יא, הרגתי אותו. יא! אבי, איפה אותה? בוא לפה. אני מגיע, זוהי פה פטריק סטיורט. חסוויר. אבל חסוויר נראה בדיוק כמו בסדרה השנות ה-90. יאללה, ותחזור אליי. תחזור אליי. חזרתי כבר? לא, הנה אתה עכשיו, אתה פה, אתה וולברין. אני מנסה שזוהי לא תרוג אותי, היא קפצה עליי עכשיו. למה את עשית את זה, זוהי? היא לא נעה לי, אבי, היא לא נעה לי. לא, באמת, אני לא. מה, היא תרוג איתי? אז רגע, אז איזה סרט הכי אהבת? וואק, וואי, כמה מבין את זה שם? מבין השלושה הראשונים את השני. הרוב אוהבים את השני. כן, וזהו, את האחרים לא אהבתם בכלל. דייז אוף פיוטר פסט נחמד כי זה בעיקר וולברין, וולברין תמיד מגניב. וכן, אהבתי את העובדה שהם כן החליטו לסדר את כל הטיימליין. בואו נתפטר מכל השלישי המטופש הזה, ועכשיו הכל בסדר. אבל אני חושב שהשני יותר נחמד.
כי זה היה איזה עוד נובלטי מסוים, אתה יודע, כי אקסמן מגניב, זה יופי. אני לא יודע, אני דווקא... יש לי את הבחירה הלא פופולרית, שאני יודע שכרוב אנשים כאילו לא יסכים איתי. לא, ראשון אנשים עולים. את השלישי. השלישי זה שהם הורסים את הגולדן גייט ברידג'. כן, זה שזה כאילו יותר מוטנטים שם. כן. פרייזר משחק את... אני חייב לציין שפרייזר בתור ביסט אחלה, זה בחירה מצוינת. זה בחירה מעולה. קלס גרמר. אח, נפל עליי טנק. למה נפל עליי טנק? יום למעלה. אני לא חושב שזה ככה טנקים עובדים. אני לא חושב שהם יודעים איך אפילו טנקים הזקיפים האלה. כן. הזקיפים זה... אולי זה גם זקיפים? זה גם זקיפים, כן. קודם רק אחד ברידג' שראש לא עף. זה בטח כמו נימרוד. נימרוד. הזקיף מטייל בזמן של... של נאסרה. אני אמשיך לדחוף את הסדרה לפה כל הזמן. בסדר, סוגרים לשחק אקשן, זה הגיוני. בכל מקרה, אז... אני לא חושב שהוא סרט טוב, כן? אני חושב פה באיזה קטע. עכשיו זה... אני הולך לטוויטר. יותר טוב. כאילו, לדעתי עם האחרים. אני מאוד לא אהבתי את כל מה שעושים עם הפיניקס. אני גם לא אהבתי את זה בסדרה, ולא אהבתי את זה בסרט. זה סטורי ליין שאני לא כך אוהב. לא יודע, עצבן אותי. היה שם כאילו המוטנטים שהכניסו שדו קאט ו... הם גם זייפו שם קצת בסטורי של ה... כן, וגם שג'אגרנט הוא מוטציה, זה היה קצת מוזר לי, אבל כאילו לא. אבל כן. בסדר, הם סתם שמו אותו שם. אני חושב שזה הייתה הבעיה של הסרט הזה, שזה כאילו לא היו שם הרבה מוטנטים שלהם שום משמעות. את פיירו, סוג של איזשהו אקסמן מסתבר. כן, בשלישית פיירו מופיע, נכון? אז כבר בראשון הוא מופיע. פיירו מופיע בשני, אני חושב. שני? אוקיי. כי הוא יחד עם בובי ורוג. כן, בובי ורוג וזה, אז בשני. כן. בראשון יש את טוד. לא זוכר אם מישהו בלוב. לא זוכר באיזה מין יש בלובים בכלל. בלוב יש בסרטי וולברים. נכון, נכון, שבאבא... אה, אז הם כבר מדברים על זה, וולברין, זה סרטי וולברין, אז מה... וולברין אוריג'נס. אוריג'נס זה השני דה וולברין. אתה אוהב את סרטי אוריג'נס? אני חושב שאני אוהב אותם יותר מאקסמן, כי שוב, כי וולברין, הדמות היחידה שהם הצליחו לעשות מעניינת. כן, גם בדיוק פיוטר פאסט, הרי הסיבה היחידה שהוא עובד יותר טוב זה בגלל שהוא וולברין. כי זה וולברין, סרט על וולברין, זה וולברין 3 בעיקר. בתיאוריה, כאילו, תכלס, כי לא עושים עכשיו עוד וולברין עד כמה שאני יודע. כן עושים. כאילו... עוד מן לוגן עושים. כן, נכון, נכון. מתי? אולי קשרו את זה לזה, אבל בסדר. אז איזה אחד יודעים, רגע, אז איזה מסרטי וולברין כרגע דוקטור ראשון, באופן מטריד. דוקטור ראשון יותר מהשני? כן, השני לא אהבת אותו בכלל, את הקטע עם ה... כאילו, יפן היה מגניב והכל, אבל... היה שם את הקטע, אני חושב שזה היה שם, את הקטע המטופש הזה שהוא מאבד את ה-Healing Factor שלו. ולמה? איך זה הגיע? מה קרה עכשיו? למה איבד את ה-Healing Factor? תראה, כזה חור... תשמע, אתה יודע מה, אני מקבל את זה, סבבה, זה כאילו... וגם אהבתי את כל ה... את המוטנטים חברים של... שהיו איתם. המוטנטים החברים של וולברין, את ויל-איי-אם, ואת... איך קוראים אותו? ריין ריינולדס בתור דדפול לפני שהוא היה דדפול. כאילו, דדפול אחר כך שעשו, זה שאין לו פה, זה היה מטומטם נורא, כן, דדפול הסופי. אבל כשהוא היה איתם בקבוצה, אהבתי את זה, סך. היה נחמד. אני לא יודע, אני את הראשון לא כך אהבתי, הוא היה מאוד... אולי בגלל שקראתי את וולברין אוריג'ינס, אז ידעתי את זה יותר, כאילו, קראת הסיפור בצורה אחרת, הם שינו את זה קצת, ו... הפרט שהם שינו זה כדי עם סייברט, עם סייברטוב. שהוא אח שלו, לא? זה לא הפרט היחיד, אבל כן. אבל זה... אבל זה די משמעותי, הוא לא אח שלו. שם אתה מגלה שיש לו את הציפורניים האלה בתוך ה... כאילו מעצם ולא רק מ... כן, לא, אבל זה תמיד, זה היה גם בקונטקסט. כן. טוב, רגע, הגענו לסוף הפרק, גיא. כן? כן, אז בפרק הבא אנחנו נמשיך לדבר על סרטי וולברין, לא חושבים עליהם. תגידו לנו אתם, אבל איזה סרטי אקסמן אתם הכי אוהבים? ולמה? ומעין לדעת אם אתם אוהבים מה שאנחנו אוהבים או לא. אז בכל מקרה, עד הפעם הבאה, תעשו חיים, שרבים לייקים אם אתם אוהבים, זעם של פעם. ביי!